שלום חברים, היום אנחנו נעשה סבון טבעי, 100% שמן זית, שמן זית ישראלי נפלא, מיוצר בישראל, עשיר, יפה, יש לו צבע, משגע. אנחנו נעבוד בשיטה חמה על הדלפק, מה שנקרא, זאת אומרת אנחנו לא צריכים סיר בישול, אנחנו נעבוד בטמפרטורה גבוהה עם השמנים, או שמן יותר נכון, ו-108 מעלות. לא להיבהל, זה חימום לא נוראי של השמן. השמן בטיגון מתחמם ליותר מ-140 מעלות, אז ואף אחד לא מת מזה. פה התהליך יהיה מאוד מהיר, ולכן אנחנו לא מפחדים מזה שהשמן ייפגע, וכל טוב שיש בשמן הנפלא יישמר. אוקיי, מוכן אצלי פה, מוכנים מים. מוכנים אצלי פה הידרוקסידים, אני משתמשת בסבון של 100% שמן זית, בפוטסיום הידרוקסיד ואשלגן הידרוקסיד, על מנת להגביר הקצפה. מי שמכין את הסבון מ-100% שמן זית יודע שהוא לא מקציף טוב, אז אשלגן הידרוקסיד מגביר את הקצפה. יש לי פה סטיק בלנדר, יש לי פה נייר בדיקת pH, יש פה צלחת כזאת לשים בה דברים מלוכלכים משומשים. אנחנו נוסיף, זו שיטה חמה כמו שאמרתי, אנחנו נוסיף כסופר פאט תשירית פרחי קמומיל שאני עשיתי לפני 4 חודשים בערך, ואני משתמשת להוסיף את זה לאור יבש, מגורה, רגיש לאנשים שהם רגישים לאגוזים, בוטנים, אגוז קוקוס, אגוז כזה או אחר וכל מיני דברים. אני מכינה את הסבון הזה ללא ריח בכלל. זה סבון הכי עדין והכי מיוחד שיכול להיות. הוא מתאים לתינוקות, הוא מתאים לאנשים שמקבלים חמותרפיה שלו עלינו. אני, כמו שאתם רואים, עובדת עם יד אחת. אני עם יד שבורה, עם כתף שבורה בצד שני, מקווה שנסתדר, אז בואו נתחיל. אני בודקת את הטמפרטורה של השמנים, צריכה להיות לפחות 110 מעלות, הנה יש לי 118, וזה מעולה, עד שאנחנו נערבב את המים ואת הסודה, יהיה טוב. עליי יש משקפי מגן, אני פותחת חלון במטבח שלי, על מנת שיכנס אוויר צח. אני שמה מבודד במכוונה, בשביל שהשיש לא יקרר את התערות של השמנים. יש לי כזה דבר, לעשות לערבב קודם, רואים כבר שמתחיל טרייס, יש פה מין גושים כאלה, אז זה מעולה. חשוב לקחת את הכלי בנפח לפחות פי 2 ממשקל השמנים, על מנת שיהיה לו לאן לברוח. אני עובדת עם האימפולסים קטנים בשביל לא לשרוף את הבלנדר. שרפתי ככה כמה, כי הבלנדר מתחמם מהשמן, והשמן הוא די חם. מה שחשוב לזכור, ששמן זית הוא בנוי מחומצות שומן בלתי רוויות, בגלל זה ייקח זמן עד שהתערות תיכנס לטרייס. כבר אפשר לראות שמתחילה טרייס, תערות נהיית צמיחה. זה לא פעם ראשונה שאני עושה סבון 100% שמן זית בשיטה החמה, המהירה.
זמן ההפשעה של הסבון הזה רק חודש, להבדל מסבון שמן זית רגיל בשיטה הקרה, שהוא לפחות 4 חודשים חצי שנה. אפשר לראות שהסבון מתחיל להיות אחיד במרקם של פודינג כזה. זה מגיע, אם זה שיטה קרה, לרמה של טרייס בינוני, אפילו טרייס סמיך. מערבבים פעם עם בלנדר, פעם עם בלנדר שלא עובד, על מנת לראות מה קורה פה, איך אנחנו מתקדמים. ההסתנית יותר ויותר סמיכה, וזה טוב. אנחנו בודקים את החום של כל הסיפור שלנו. 98 מעלות, זה טמפרטורה של עבודה, מה שנקרא, בשיטה חמה. אחרי הערבוב של כמה דקות נתתי ליד שלי קצת לנוח ולבלנדר קצת להתקרר. אני לוקחת חתיכת נייר לבדיקת pH. אמרתי, נבדוק, אולי זה בעצם כבר סבון. כמו שאתם רואים, הצבע שחור סגול יפה כזה, שמתאים ל-pH בערך 12-13. זה אומר שהסבון של עולם מוכן, למרות שהתערובת נראית אחידה, מאוד יפה ואפילו טעימה. אפשר לראות שמתרחש פה תהליך, לא יודעת אם אתם רואים, על הניילון הנצמד, יש עדים. זה אומר שיש תהליך של פליטת חום עם מים, שהופך את המים לעדים. אנחנו רואים שיש כאלה מין טיפות כאלה של נוזל על התערובת. זאת אומרת, יש תהליך. נחכה 2 דקות, ואחר כך נעבור עם הבלנדר עוד פעם לערבב הכל. יפה, אתם רואים? זה מה שנקרא שלב של היפרדות, separation יותר נכון, וזה נראה כמו רסק עגבניות, לא, רסק תפוחים, apple sauce stage. זה שלב של הפירה, שזה כבר אחיד ולא רואים את השמן. נו חבר'ה, אנחנו מילימטר משלב הג'ל, אפשר לראות שכבר התערובת נופלת לנו חופשי. אוקיי, אנחנו ממש כמה דקות משלב הג'ל. סתם מתוך סקרנות אני אקח דגימה של הסבון שכבר יש לנו בפנים. הנה, יש לנו פה קצת על הספאצ'ולה. אני לוקחת את הסבון, או את מה שנראה כמו סבון, מציפה טיפה מים לדגימה שלי. מדהים לעשות את זה מיד אחד. כן, שמה בפנים, מערבבת ובודק את ה-pH של המים. אני רואה שה-pH שלו עדיין בסביבות 11, הוא קצת ירד, אבל הוא עדיין גבוה. אפשר לראות שכאן יש לנו תהליך מטורף, יש המון עדים, יש מתרחש, משהו מתרחש שם בפנים, מרגש ומסקרן. ok,
אוקיי, עברו שתי דקות, בואו נראה מה קורה פה. כמו שאתם רואים, הצבע השתנה של, של התערובת. בואו ננסה לערבב אותה. אוקיי, התערובת אחידה, זה טוב, לא מתפוררת, לא רואים פה לא שמן ולא גליצרין ולא משהו שקוף מסביב. כן, זה עושה רושם של משהו אחיד. משהו חם, הוא נבדוק את החום. חום 84 מעלות, זה אומר שהחום מתחיל לרדת. אז או שהסבון שלנו מתקרר ולא שמרנו על חום שלו, או שהתהליך של ספוניפיקיישן, של סיבון נגמר, ויש לנו כבר פה סבון, שכל מה שצריך לעשות אותו זה למזוג אותו ולחתוך אותו כשהוא יתקרר. אני לוקחת דגימה ליתר ביטחון. עכשיו, אתם לא רואים, אבל אני רואה שהעדים שהיו פה על הניילון הנצמד מתערבבים את הערובת ועושים בורות. זה אומר שהסבון מוכן. אבל אנחנו בכל זאת נבדוק את ה-PH שלו ליתר ביטחון. יש לזכור ש-PH של סבון של שמן זית, של 100% שמן זית, הוא בסביבות 10-11 אפילו, די גבוה. אז לא להיבהל עם ה-PH שצריך קצת גבוה. אם אתם רואים, אני עושה ככה, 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 וזה מקציף. זה עוד רמז שזה סבון. אם נגיד אתם, אין לכם סיקים לבדיקת pH בבית, או איזושהי דרך לבדוק את ה-pH באופן מדעי. איזה חמוד. אפשר לראות שהסטיק, שהנייר נהיה ירוק. נייר ירוק זה pH טוב. פייץ' 10, 9 כזה. טוב, כמובן שזה לא כל כך מדויק, אבל טאדאם, יש לנו סבון. עברו 17 דקות. ככה היו עושים סבון סבים של סבינו בשיטה החמה. שיטה החמה היא השיטה הקלאסית, היא השיטה העתיקה בת אלפי שנים. וככה היו מקבלים סבון, בעצם אפשר כבר להתקלח איתו, אבל אנחנו לא נתקלח איתו, אנחנו נמשיך לעבוד איתו. אנחנו רוצים שהוא יהיה יפה. מאוד חשוב לערבב הכל טוב טוב, שלא יהיה בושים, שהתערובת תהיה אחידה ונוזלית, שיהיה נוח לעבוד איתה. אנחנו נוסיף את הסופר פאט. סופר פאט, הנה עברו שתי דקות. סופר פאט זה השמן שימשיך להיות שמן, זה שמן עם פרחי קמומיל שעמד לפחות חודש בשביל שהקמומיל ייתן את כל טוב שיש בו לשמן. ומשהו שאני החלטתי לעשות זה להוסיף איזשהו טאצ' ירקרק באמצע הסבון, כזה מין עיצוב חמוד שיהיה מעניין, עם עשב חיטה אורגני. הוספתי אותו קצת עם מים מתוקים, ועכשיו אני אערבב חלק מהסבון עם העשב החיטה, ואז יהיה לנו עוד צבע בסבון, חוץ מהצבע הלבן הטבעי שלו. הנה בתוך הכלי הזה, אני אעשה את זה. הנה זה העשב החיטה האורגני.